שלום לכם, צופים יקרים. במסגרת סגולה לישראל, אגיש לפניכם היום סגולה נגד עייפות. זה דבר מעניין. הסגולה הזאת מובאת על ידי הרב יוסף דיין, זכר צדיק לברכה, שאדם שהוא עכשיו במצב של עייפות ורוצה להתרענן, יגיד שבע פעמים את המילים נותן לייעף כוח, ולאין אונים עוצמה ירבה. זה פסוק, שוב. נותן ליעף כוח ולאין אונים עוצמה ירבה. דרך אגב, כתוב יעף ולא עייף, מה הטעם? כתוב בתורה שעשו חזר באותו יום מלרצוח אנשים ולעשות דברים נוראים ביותר, כתוב, והוא עייף, את המילה עייף. אומר רש"י, עשה עניין של רציחה. והוא עייף. עשו עייף, המילה עייף, אז... חד... חז"ל דרשו בלשון סגי נאור בהיפוך, לא להגיד עייף, אלא יעף. למה עייף זה משתייך לעשו, לרציחה. אז אומרים יעף. גם ככה אנחנו אומרים בברכות השחר. גם איש וגם אישה צריכים להגיד בבוקר ברכות השחר, זה דבר חזק מאוד, משפיע עליהם, הרבה רוחניות. יום אחד מסרתי הרצאה באזור פתח תקווה, ורוב הציבור שם היו ציבור של נשים. אמרתי על מה אני אדבר שיתאים גם לאנשים? אמרתי, אדבר על דבר שנקרא ברכות השחר, ברכות התורה. שגם איש וגם אישה וגם בשבת צריכים לומרם בבוקר או מתי שקמים. יש שם עשרים ברכות לאישה ועשרים ואחת ברכות לאיש. ואדם שזוכה לברך, למשל יש שם ברכה, ברוך אתה ה' אלוקינו מלך העולם הנותן לייעף כוח. מה זה לייעף? לייעף כוח, אדם הלך לישון מאוד מותש, עייף, רק שם את הראש על הקר, נרדם. והנה בבוקר הוא קם, והוא רענן, כוחות חדשים, הוא מודה לקדוש ברוך הוא, וכל המברך מתברך. הייתה שם איזו אישה אחת, שביקשה עלונים, אלו, אל ביקשה עלון אחד, הראו לה איך לומר. לאחר חצי שנה בעוד הרצאה, ניגשה אותה אישה ובעלה אמרו, אתה זוכר שלפני חצי שנה דיברת על בקעות השחר? כן. תדע לך שליום למחרת עד היום, אני לא מפספסת יום אחד. שמחתי. אמרה, נסעתי לאילת, אני לוקחת את האלון איתי, לא מפספסת. שאלתי, מה קרה? אמרה. לא יודעת להסביר. כל בוקר שאני מברך את הברכות הללו ברכות השחר, אני מרגישה מצב רוח טוב. לא רוצה לפספס. יש ממרה כזאת בעולם, אומרים העולם יום אסל, יום באסל, יום טוב, יום לא כל כך. אני רוצה את כל הימים אסל, טובים, טובים. מצב רוח טוב, כשיש מצב רוח טוב, כל ההשפעות הטובות באות. שמחה מביאה השפעות טובות. אני לא מוכנה לפספס. אני קצת הבנתי מה קרה. האישה הזאת, אין לה הרבה רוחניות מצד הדת. ותוך שתיים, שתיים וחצי דקות, היא מברכת עשרים... ברכות את הקדוש ברוך הוא, ואומר הזוהר, כל המברך מתברך, איך לא יהיה מצב רוח טוב? אומר הרב יוסף דיין, זכר צדיק לברכה, אדם שרוצה להתרענן מעייפות, יאמר את הפסוק, שוב, את הפסוק, נותן לייעף כוח, ולאין אונים עוצמה ירבה. יחזור עליו שבע פעמים, ויתרענן, שיהיה לכם בשורות טובות.